הרי מתופעה אנטישמית חדשה, הצדעה במו על יד הפוך, מחווה סודית להיטלר. זה החל בתור סוג של בדיחה של קומיקאי צרפתי אנטישמי, והפך לנוהג של נאונאצים ותומכיהם. והם מצטלמים כך בכל אירופה, כולל באושוויץ, ואפילו בישראל, בכותל המערבי. עמנואל אלבז פלפס ועורך חדשות החוץ נדב אייל, עם הפרטים. זו הופעה של פרובוקטור ואנטישמי די ידוע, קומיקאי הצרפתי דיודונה. תכף הקהל יעשה תנועה מאוד יוצאת דופן. זהו מו על יד, כמו בגרמניה הנאצית, רק הפוך. במקום למעלה, היד מצביעה למטה, אבל בצורה זהה. התנועה נקראת קונל, שילוב של מו על יד ואצבע משולשת. היא הופכת לפופולרית להפליא באירופה. כן, זה משחק כדורגל השנה בליגה הראשונה הצרפתית, והשחקן שמבצע את התנועה הזו אחרי גול, דיודונה, שהורשע כמה פעמים באמירות אנטישמיות או שמבזות את זכר השואה, מפיץ את התנועה הזו כמעין מחוות התנגדות לממסד. בעצם אנטישמיות, שימו לב לתמונות האלה. ספורט חדש של אנטישמים להצטלם במו על יד הפוך באתרים יהודים, מתחת לשלטי רחובות לזכר יהודים. הנה כאן באנדרטת השואה בברלין, וכאן באתר הנצחה ליהודים בצרפת, כאן מול בתי כנסת, ובבית אנה פרנק, ואפילו לצידה של הבובה של אנה פרנק. למי שיש ספק, הנה המנהיג לשעבר של החזית הלאומית, עוד אנטישמי מורשע, ז'אן מרי לפן, גם הוא עם התנועה החדשה הזו וחיוך רחב. C'est évidemment un geste antisémite, c'est un salut hitlérien à l'envers. Et il suffit de voir les lieux devant lesquels ces gestes sont reproduits pour s'en rendre compte. דיודונה רץ ברשימה נגד הציונות בבחירות הקודמות, שם קוד ליהדות של היום, ויש לו עוד שעשוע. יחד עם התנועה בא הסמל הזה, אננס. יש לו שיר, שואה אננס. האנשים האלה השואה היא בדיחה, שקר יהודי. הרשות הזו מגיעה עד אלינו. הנה תמונות של תיירים צרפתיים עושים את התנועה האנטישמית בכותל המערבי. הנוכחים מסביבם לא מבינים מה קורה, והנה אפילו חייל צהל שהסכים בתמימות להצטלם בלי לדעת מה העומד לצידו מנסה לעשות. J'ai rencontré Mahmoud à New York, il est arrivé, Quenel, les attentats du 11 septembre, une organisation américaine, israélienne. Non, j'étais là. Oh, Jésus. לא כולם מבינים את התנועה, לא כולם מבינים את המשמעות שלה. לאחרונה הושעו כמה קצינים בצבא הצרפתי, אחרי שהתמונות האלה התפשטו בו. להכחשת השואה ולאנטישמיות יש פנים רבות. כאשר החוקים מנסים לאסור על מו על יד או שימוש בביטוי שואה, המכחישים מוצאים לעצמם כנראה אפיקים אחרים. זה מכוער באותה מידה, אולי אפילו יותר.